יבמות דף קי"ב מתחילים בעזרת השם דף קי"א עמוד ב' במשנה. כולנו מתפעלים מדמותו הנשגבה של הרב הקדוש רבי ישראל אבוחצירא זכותו יגן עלינו המכונה אבבא סאלי. היה מלומד בניסים דברים למעלה מדרך הטבע. כולם מכירים את קדושתו ודרגותיו הנעלות. לא הרבה יודעים את אחת הסודות שהיו לו, איך הוא זכה להגיע לדרגות כאלה גבוהות. גם לא בטוח שבדור שלנו וב... מקום שבו אנו חיים, אנחנו יכולים לנהוג באותו מנהג, באותה הדרך, אבל הבבא סאלי התחתן כבר בילדותו, כבר בילדותו. את ביתו הראשונה הוא הרס בגיל שבע וחיתן בגיל תשע. אנחנו לא מכירים מציאות כזאת, יהיו שיאמרו שלא רוצים גם להכיר מציאות כזאת, אבל זאת הייתה האווירה במרוקו באותם זמנים, ויש שבאו לנמק את ההנהגה הזאת, על פי דברי רב חיסדא במסכת קידושין דף כ"ט, שהעיד על עצמו, אני התחתנתי בגיל 16. אם הייתי מתחתן בגיל 14, הוא אומר, הוא היה אומר לשטן, גירה בעיני דה שטנה. חץ בעיני השטן. לא היה יכול להתגבר עליו, על רב חיסדא. בדף ס"ב למדנו שאחד הדברים שאדם זוכה שייאמר עליו, וידעת כי שלום אוהליך ולא תחטא, זה אדם שמשיא את בניו ובנותיו סמוך לפרקם. גיל הנישואין משפיע הרבה על קדושת ישראל. המציאות במרוקו באותה תקופה הייתה שכולם היו מתחתנים בילדותם. כמה שזה נשמע לנו דבר לא מציאותי, יהיו שיאמרו, מה, בגיל כזה קטן כבר יכולים להחליט עם מי הולכים לבנות את החיים? אז שזה לא היה כל כך דבר נדיר. שהיו מתגרשים, מגיעים לפרקם, מגיעים לגיל מבוגר יותר, ומבינים שהנישואים האלה לא בדיוק מתאימים בשביל להתחיל איתם את החיים. היו מתגרשים, וגם בזמן שהיו נשואים, כל אחד היה חי בבית הוריו, הבעל היה אצל הוריו, והאישה הייתה אצל הוריה, אם אפשר לקרוא לה אישה. בכל אופן, זה היה סוג של הנהגה שהסתדרה עם כל העניינים מסביב. היו חיים בשלום והיו בונים ביחד בית. כל הפינות היו סגורות בעניין הזה מבחינת איך לבנות בית כשמתחתנים בגיל כל כך צעיר. אבל זאת הייתה ההנהגה. אבל נכון שהיום בזמננו ההנהגה הזאת, כרגע בזמן השידור, ההנהגה הזאת לא, לא מתקיימת אפילו במקומות של הצדיקים הגדולים ביותר. אבל צריך לדעת שהתלמוד, ההלכה והתורה כמובן מתייחסת לכל סוגי הזמנים ולכל ולוק... סוגי המקומות. ולכן אנחנו כבר במהלך הפרק שלפנינו, פרק 13, עוסקים הרבה בנושא הזה של קידושי קטנה, קידושי קטן. כמו שגם דיברנו במהלך המסכת על גזירת היתומים שהייתה בתימן, שיתום או יתומה מאבא ואימא על פי החוקים באותה תקופה היו חייבים להיות מוסלמים. זאת אומרת אם ילד יהודי או ילדה יהודייה היו נעים יתומים מאבא ואימא, על פי חוקי האסלאם של אותה תקופה שהייתה שהי... אז בתימן, על פי זרם מסוים באסלאם, הם הופכים להיות מוסלמים בעל כורחם. היו לוקחים את הילד או הילדה שעכשיו איבדו לו עלינו את הוריהם, ובכוח גוזרים להם את הפאות, או... מסירים מהם את סימני היהדות וכופים עליהם לאכול מאכלים שאינם כשירים על פי היהדות והיו כופים עליהם עד, עד מוות ממש כמו מיטב המסורת של אנשים מהסוג הזה וזה היה סכנה איומה והייתה עצה כי על פי החוק אם הוא נשוי מי שלוקח עליו חסות אז הוא כבר לא נקרא יתום והוא לא מוסלמי אי אפשר לכפות עליו את האסלאם והיו מצילים ככה הרבה יתומים ויתומות אז גם בשביל המציאות הזאת היו צריכים לדעת את ההלכות, איך מסיעים קטן וקטנה. גם במשנה שלנו אנחנו מדברים כבר על שלב נוסף, שלא רק קטן וקטנה היו, היו נשואים, אלא כבר הספיק, הקטנה הזאת הספיקה כבר להיות אלמנה מבעלה, והיא קטנה והיא נופלת לאיבום לפני אח של בעלה שהוא בעצמו קטן. יבם קטן שבא על יבמה קטנה, הוא מגיל תשע ויום אחד, היא מגיל שלוש שנים ויום אחד, יגדלו את זה עם זה, כמו שהם נשואים עד שהם יגדלו ואז הוא יוכל לגרש אותה. אם היבם הקטן בא על יבמה גדולה, זאת אומרת אח שלו היה נשוי, באמת בלי בנים והוא עדיין קטן והיבמה נופלת לפניו לאיבום, יבמה גדולה והוא ייבם אותה תמתין, תגדלנו הכוונה תמתין עד שהוא יגדל ואז הוא יוכל לגרש אותה הלכה נוספת היבמה שאמרה בתוך שלושים יום היבם אומר בסדר הוא מוכן ליבם ואחרי שבוע שבועיים עד שלושים יום היבמה אומרת, בא פה ללבמה גדולה. היא אומרת, לא נבהלתי עד עכשיו. והוא טוען שהוא כן ייבם כבר. אז עד שלושים יום, בתוך שלושים יום, מאמינים לה, וכופין אותו שיחלוץ לה. מאמינים לה שהוא לא ייבם אותה, ואומרים לו שהוא חייב לחלוץ. אבל אם היא אומרת את זה לאחר שלושים יום והוא טוען שהוא כן ייבם, אז הוא נאמן. הוא נותן לה גט והוא לא צריך לחלוץ לה. אבל בכל זאת, מכיוון שהיא אמרה על עצמה שהיא לא התייבמה והיא עכשיו תקבל גט, אז היא על עצמה אמרה שהיא כעת זקוקה לייבום ולא קיבלה ייבום. <laughs> ואם לא תקבל אפילו לא חליצה, אז לפי דבריה היא אסורה. לכן מבקשים ממנו מהיבם שיחלוץ לה. כדי שתהיה מותרת להינשא לאחרים על פי דבריה, כי את עצמה היא יכולה לאסור. על פי דבריה. ובזמן שהוא מודה לדבריה שהוא באמת לא איבם, אפילו לאחר 12 חודש הם נאמנים וכופים אותו שיחלוץ לה. הלכה נוספת. הנודרת הנאה מיבמה. אדם שנודר נדר, חייב לעמוד במשהו נדר, אם היא נודרת שהיא אוסרת על עצמה ליהנות מאח של בעלה, הנודרת הנאה מייבמה. אז אם היא נדרה את הנדר הזה בחיי בעלה, ואז בעלה מת, כופין אותו שיחלוץ לה. כי אנחנו סבורים שהנדר הזה שהיא נדרה זה לא כדי שלא תתייבם, אלא היא באמת שנאה אותו והיא לא רצתה. ליהנות ממנו, מאח של בעלה. לכן כעת היא בעצם אסורה עליו, על היבם, על אח של בעלה, זקופין אותו שיחלוץ לה. אבל אם רק מתי שנפלה לי, בום לפניו, רק אז היא נדרה ממנו הנאה לאחר מיתת בעלה. אז זה מוכרח שהיא נדרה כדי להיות אסורה עליו, כדי שיהיה חייב לחלוץ לה. אז מבקשים ממנו. מבקשים מהיבם שיחלוץ לה, רק אם הוא יסכים. ואם ידוע לנו שהיא נתכוונה לכך, ידוע לנו שכל הנדר שהיא נדרה, שהיא אוסרת על עצמה ליהנות מהיבם, זה כדי שלא יוכל לייבם אותה, אפילו אם היא נדרה את זה בחיי בעלה, לא כופין על היבם, אחרי שבעלה מת ונפלה לפניו ליבום, לא כופין עליו לחלוץ לה, אלא רק מבקשים ממנו שיחלוץ לה. זאת אומרת, במקרה שהיא נדרה ממנו הנער רק כדי שלא יוכל לייבם אותה, אז לא כופים אותו לחלוץ לה. ההלכה הראשונה, יבם קטן שבא על יבמה קטנה, יגדלו זה עם זה, לא מפרישים אותם זה מזה. לימה מתניתין, אולי נאמר שהמשנה שלנו, דלא כמו דבריו רב של רבי מאיר, דתניא. לפי דע... דעתו של רבי מאיר, קטן וקטנה לא חולצים. למה? הפסוק אומר, ואיש, ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבמתו. קטן אינו איש, וכן לא מתייבמים. מה הסיבה? שמא יימצא הקטן אחד שאינו ראוי להוליד, או הקטנה שאינה ראויה להוליד. ואז הם לא ראויים לייבום. לכן לא, מ... לא מתייבמים דברי רבי מאיר. במשנה שלנו כתוב, יגדלו זה עם זה. זאת אומרת שזה, שהם כן יכולים קטן וקטנה להתייבם. מה נאמר שהמשנה שלנו זה לא כמו דעתו של רבי מאיר? אומרת הגמרא אפילו מה שהמשנה שלנו סוברת כמו דעתו של רבי מאיר. כי אמר רבי מאיר, קטן וקטנה, שלא מתייבמים, הכוונה לא כשזה קטן וקטנה ביחד, אלא או גדול, גדולה לקטן, שלא ייבם קטן את הגדולה, ולא קטנה לגדול, לא ייבם גדול את הקטנה. דחד מיני הוא, אחד מהם הוא גדול, וכלפיו ביעד האיסור ההוא. אבל כשהיה קטן, הבעל העם העם הקטנה, דתרוויו יוכי הדד הנינו, שניהם שווים זה לזה, שניהם קטנים. על זה רבי מאיר לא אמר שלא מתייבמים, והוא מודה לדברי המשנה שיגדלו זה עם זה. שואלת הגמרא והקטנה במשנה שלנו כתוב, שאם הייתה אישה נשואה למישהו, וההוא מת בלי בנים ונופלת לאיבום לפני אחיו, אבל אחיו הוא עדיין קטן. ובא הקטן על היבמה הגדולה תגדלנו רואים שאפילו שהיא גדולה בכל זאת זה מותר. אמר רבי חנינא חוזה כמה דובר שזה היה בדיעבד. בא על הגדולה על היבמה הגדולה שאני, שם זה שונה שואלת הגמרא ותגדלנו כאמר הכוונה שהם ממשיכים לחיות יחד. דכל ביאה וביאה מאז והלאה זה הרי דאיסור ההוא לפי רבי מאיר כי חוששים שמא הוא לא ראוי להוליד ואז זה איסור, זה אשת אח שלא במקום מצווה. אלא מזה שאתה רואה שמותר לקטן לייבם, מחוורתא זה ברור לנו ומחובר, מתניתן דלא כרבי מאיר, כי לפי דעתו באמת אין ייבום, כי חוששים שהוא לא ראוי להוליד. שואלת הגמרא, גם אם אנחנו לא סוברים כמו דעתו של רבי מאיר, אבל עדיין לא מובן מה כן אנחנו סוברים. איך באמת קטן יכולה הבן קטנה? כהרי כאן, הרי אנחנו קוראים בפסוק שמדבר על ייבום, שהמטרה של הייבום להקים לאחיו שם, על ידי שיוולד בן מהייבום. והי, קטן, לאו ברחי, הוא לא יכול להוליד. אמר אביי, אמר קרא, לא כתוב אחי המת יבוא עליה, אלא כתוב יבמה יבוא עליה. משמע, כל מי שהוא יבמה יבוא עליה. כל דהו, אפילו אם הוא קטן, אפילו שהוא לא ראוי להקים להכיב שם. דהיינו, זה סוג של ריבוי. רבא אמר, הסבר נוסף, בלאו הכי, גם בלי הפסוק של יבמה יבוא עליה, נמי לומד ציטם אמרת, גם אתה לא יכול לומר שקטן אסור לו להיאבם. שהרי מי היכא מידי, כי יש דבר כזה דהשתא, כשהבעל מת, אסיר עליה. למה? כי הוא קטן, היא אסורה עליו. ולבת שטר כשהוא יגדל שריה רק אז היא תהיה מותרת לו ואמר רב יהודה אמר בשם רב כל יבמה שאין אני קורא בה בשעת נפילה לאיבום יבמה יבוא עליה שהיא לא ראויה באותו זמן לאיבום בזמן הנפילה לאיבום הרי היא כאשת אח שיש לו בנים והיא נסרת באיבום לתמיד אסורה ואם קטן בזמן שהוא קטן לא ראוי לאיבום אז גם כשהיא יגדל היא תהיה אסורה עליו, מזה שאתה רואה שהיא מותרת, מוכח שהקטן, מותר לו לייבם אותה אפילו בקטנותו. שואלת הגמרא, ויהי מהכינמי? מי אמר לך באמת שכשהוא יגדל, היא תהיה מותרת עליו? אולי באמת זה נכון? אולי. מכיוון שבזמן הייבום, כשנפילה לייבום היא אסורה עליו כי הוא קטן והוא לא ראוי להקים שם לאחיו באותו זמן, אז אולי באמת כל מקרה שיבמה נופלת לפני קטן אולי לא שייך ייבום. עונה הגמרא, אמר קרא, כי ישבו אחים יחדיו. כך פותחת התורה את המצווה של ייבום. באמת אחד מהם, "אבל יבוא עליה הוא לו לאישה ואיבמה". התורה מקפידה כי ישבו אחים יחדיו, שהייתה להם ישיבה אחת בעולם, היה זמן שהם היו ביחד בעולם. לא אכפת לי מה היה הגיל של האח. עצם זה שהוא היה באותו זמן בעולם, כשאח שלו היה חי. אפילו אם הוא בסך הכל היה בן יום אחד, כבר הוא ראוי ליאבם את אשת אחיו. אנחנו עוברים לבאר את ההלכה השנייה שלמדנו במשנה. כאן לא מדברים על יבמה קטנה, יבמה גדולה. יש ויכוח בינה לבין היבם, האם היה ייבום או לא. כבר נמצאים ביחד כמעט 30 יום. היבמה אומרת שלא היה פה שום ייבום. והוא טוען כן היה ייבום. אז אם זה בתוך 30 יום מאמינים לה. אחרי 30 יום מאמינים לו. היבמה שאמר בתוך שלושים יום לא נבהלתי, אז מאמינים לה וכופינו תשיח לה לאחר 30 יום לא מאמינים לה, אלא מאמינים לו. אבל מכיוון שהיא... אומרת שהיא לא התייבמה, אז היא זקוקה לחליצה, ואם הוא לא יחלוץ לה, היא תהיה אסורה לאחרים. כיוון שהיא עצמה אומרת על עצמה שהיא אסורה לאחרים, אז היא באמת נאסרת, לכן מבקשים ממנו מהאייבם שיחלוץ לה. שואלת הגמרא, מה ההבדל בין עד 30 יום ליותר משלושים יום? כי מה נתנא, מי התנא של המשנה שלנו שאומר דעד תלתין יומין, עד 30 יום מוקים איני שנפשי, אדם מעמיד את עצמו שהוא מסוגל לא לעשות את הביאה. אמר רבי יוחנן, רבי מאיר היא. לדעתו של רבי מאיר, נתניה, ברייתא שמביאה את דבריו של רבי מאיר, ברייתא מאוד מרגשת. ברייתא שמביאה אותנו כבר למסכת הבאה, אחרי מסכת יבמות. תחילת מסכת כתובות, כאילו אפלאים. מסכת כתובות פותחת, בתולה נישאת. ליום הרביעי. זאת אומרת, אחת שמתחתנת בבתוליה, מתחת... יש, בזמן שהיו קבועים בתי דינים, על פי תקנתו של עזרא הסופר, ביום שני וביום חמישי, הם מתחתנים ביום רביעי. למה? שאם יש לבעל טענה שלא היו לה בתולים, שלא בתולה, אז יכול למחרת, יש כבר בית דין קיימים, ביום חמישי הרי היו בתי הדינים, וישר מביא את הטענה שלו לבית הדין ביום חמישי. אבל עד מתי אדם יכול לטעון טענת בתולים שהיא לא הייתה בתולה, בבתוליה? הוא התחתן איתה בחזקת שהיא בתולה. והוא טוען שבפעם הראשונה היא לא הייתה בתולה. הוא, הוא רוצה להפסיד שלא, שלא, שלא יצטרך לתת לה כתובה כמו בתולה. אז כל שלושים יום מזמן הנישואים מאמינים לו שעכשיו היה פעם ראשונה שהוא מצא שהיא לא בתולה. דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר, אם נסתרה עמו, נתייחדה איתו, אז אם הוא טען לאלתר, מיד אחר כך מאמינים לו. אבל אם הוא טוען את זה לאחר זמן, אפילו בתוך שלושים יום, והוא טוען שבפעם הראשונה שהם התייחדו, הוא לא בא עליה, ורק לאחר מכן הוא בא עליה, לא מאמינים לו. זאת אומרת, לא, לפי דעתו של רבי יוסי, רק בפעם הראשונה שמתייחדים, הוא נאמן. אבל אם הם התייחדו פעם אחת, ואחר מכן פעם נוספת, ואחרי הפעם נוספת הוא אומר שעכשיו הייתה הפעם הראשונה, שהוא בא והוא ראה שהיא לא בתולה, לא מאמינים לו. ואם היא לא נסתרה איתו בכלל, אז כמובן שאפילו אם הוא טען את זה לאחר כמה שנים, הוא נאמן. בכל אופן, רואים שלפי דעתו של רבי יוסי, האדם לא מעמיד את עצמו אפילו בפעם הראשונה שהוא מתייחד. ובמשנה שלנו כתוב שבמשך שלושים יום הוא מעמיד את עצמו. אז אם כן, לפי... המשנה שלנו לכאורה היא כמו דעתו של רבי מאיר, שעד שלושים יום אדם מעמיד את עצמו. ראה ואמר, אפילו תהיה מה שהמשנה שלנו כמו רבי יוסי. עד כאן לא כאמר רבי יוסי עתם, אלא באישה שהוא בעצמו קידש בארוסתו. דגיס בה. הוא רגיל בה, ולכן לא יכול להיות שהתייחדו פעם אחת ולא באה לה. זאת אומרת, בחזקת שכנראה זה כן, אבל אשת אחיו שאנחנו מדברים במשנה שלנו, הרי מבזז בזיז מנה, הוא מתבייש ממנה, אז אנחנו כן מאמינים לו. על הפעם הראשונה שהם התייחדו שלא היה ייבום, ועד שלושים יום הוא נאמן לומר שהוא העמיד את עצמו ולא ייבם. יותר משלושים יום הוא כבר לא נאמן. למדנו במשנה שיבם שהביא את יבימתו לביתו לשם יבום ועברו שבוע שבועיים והיא טוענת לא נבהלתי היא נאמנת ולכן מה? אומרת המשנה כופים אותו שיחלוץ לה שואלת הגמרא למה לא שייבם אותם עד שכופין אותו לחלוץ, נקפנו לייבם. תאמר, לה, תאמר לו, או תייבם או תחלוץ. למה לכפות עליו לחלוץ? תראה את זה הגמרא, מדברים פה במקרה מיוחד. אמר רב בשגיתה יוצא מתחת ידה. זאת אומרת, היא קיבלה גט. צריך לדעת, מהתורה, יבם שרוצה לה... להוציא את יבימתו, חולץ לה. אם הוא נותן לה גט, מהתורה זה לא מועיל. חכמים תיקנו שזה מועיל לאסור אותה עליו ביבום, שהוא לא יכול יותר לייבם אותה מאז שהוא נתן לה גט. עכשיו, אם הוא נותן לה גט לפני שהוא ייבם אותה, הוא אוסר אותה עליו והוא מחויב לתת לה חליצה. אבל אם הוא נתן לה את הגט אחרי הייבום, אז היא בעצם הייתה אשתו על ידי הייבום, והגט הזה מוציא אותה מתחת ידו. עכשיו, כאן יש ויכוח בין היבם ליבמה, מתי ניתן הגט. היבמה טוענת שזה ניתן לפני הייבום, ואם כן, היא זקוקה לחליצה. היבם חולק, מה פתאום? קודם היה ייבום, ואז היא הפכה להיות אשתו, ורק אחר כך נתן לה את הגט. בין כך ובין כך היא אסורה עליו. כופין אותו לחלוץ לה, ביחד עם הגט, ומאמינים לה שהוא לא איבם כי זה בתוך שלושים יום. זה מה שאומר רב, מדובר פה בשגיתה יוצא מתחת ידה. כל פנים זה על פי הביאור של הרמב"ן והריטווה. שואלת הגמרא, קושייה מברייתא, מי טבעי? יבמה שאמרה בתוך שלושים יום לכניסתה לביתו של היבם, לשם ייבום, לא נבהלתי. אז בתוך שלושים יום היא נאמנת. בין שהוא אומר בעלתי, בין שהוא אומר לא בעלתי, היא נאמנת. לכן כופין אותו שיחלוץ לה. וזה מספיק, לא צריך גם גט. ואם לאחר שלושים יום היא טוענת לא נבהלתי והוא טוען בעלתי, הוא נאמן ומספיק גט, והוא לא חולץ. אבל מה? מבקשים ממנו, אם אתה מסכים, שאכלות לא לה. אבל אם הוא לא רוצה, הוא לא חייב. מקרה נוסף, היא אומרת, אחרי 30 יום, נבהלתי. והוא אומר, לא בעלתי. היא נאמנת. לכן, בעצם היא אשתו. הרי זה יוציא בגט, לא צריך חליצה. מקרה נוסף, אחרי שלושים יום הוא אמר בעלתי, והיא אומרת לא נבעלתי. אחרי שלושים יום הוא נאמן. ואף על פי שחזר היבם והודה לדבריה ואמר לא בעלתי הוא כבר לא נאמן. אלא אנחנו מאמינים לטענה הראשונה שהוא אמר שהוא כן בעל. ולכן צריך גט ומבקשים ממנו שייתן לה חליצה כי היא אומרת שהיא לא התייבמה לא היה מספיק לגט, צריכה גם חליצה אבל מצד שני אנחנו מאמינים לו שהוא כן ייבם לכן אומרים לו אם אתה מסכים תן לה חליצה כי אחרת היא אסורה עד שאתה תיתן לה חליצה. כי היא עשתה את עצמה אסורה בזה שהיא אמרה שהיא לא התיימא. עד כאן הברייתא. במקרה האחרון כתוב צריך גט וחליצה, זאת אומרת שהוא עדיין לא נתן גט. זאת אומרת שהברייתא הזאת מדברת עד עכשיו שלא לא ניתן גט לאותה יבמה. אז אם כן, אנחנו קיבלנו בסוף הברייתא את האור ששופך ומבאר לנו שבעצם הברייתא הזאת עד עכשיו דיברה שלא היה גט, רק פה בסוף מדברים מקרה שצריך גט. אז נחזור למקרה הראשון כאן בברייתא. שזה כמו שלמדנו במשנה, מדברים על אותו מקרה. רק שכאן אנחנו מבינים שדובר שהוא לא נתן גט. יבמרה שאמרה בתוך שלושים יום לכניסתה לביתו של היבם לשם ייבום לא נבהלתי, היא נאמנת. כופין אותו לחלוץ לה, למה לא נקפה אותו, נקפה אותו או לחלוץ או ליבם? הרי לא מדובר פה שנתן גט, כי הרי בסוף הבריתה נאמר שצריך גט. זאת אומרת, אנחנו יודע, עכשיו לא היה גט. מתרצת הגמרא, באמת הברייתא מדברת שכן נתן גט, כמו שהעמדנו את המשנה. אמר רבי עמי, מה שבסוף בברייתא כתוב, צריך גט וחליצה, לא הכוונה שהוא נותן לה עכשיו גט. מדובר שהוא כבר נתן לה גט. ולכן כופים אותו לחלוץ ולא יכול לייבם. אלא שהיא צריכה חליצה עם גיטה שכבר ניתן לה לפני כן. זה ההסבר של רבי עמי. רב אשי אמר, מדברים כאן על שני סוגי גיטים הטעם במשנה שלנו, וכן במקרה הראשון של הברייתא, מדובר בגט שהוא נתן לפני הייבום, וזה רק אוסר אותה עליו בייבום, ולכן הוא צריך לחלוץ לה. והגט הזה מועיל לזיקתו, שכשהיא נופלת לפניו לייבום, היא זקוקה לו לייבום, או חליצה, הוא נותן לגט, הוא אוסר אותה עליו בזיקת ב... הייבום, והוא חייב לחלוץ. אז כופים אותו לחלוץ. והוא נותן גם כן גט, מכיוון שהוא טוען, בעלתי. אבל האחה, המקרה האחרון של הברייתא שכתוב שצריך גם גט וגם חליצה, הכוונה שנותן גט לביאתו, מכיוון שהוא טוען בעלתי, גם אם הוא לאחר מכן חוזר בו ואומר לא בעלתי, הוא צריך לתת גט על מה שהוא אמר בהתחלה, בעלתי. כמובן שחוץ מזה צריך לתת חליצה, כי הוא טען בסוף ואמר לא בעלתי. זאת אומרת, מבקשים ממנו שייתן חליצה. ספר את הגמרא, אנו שניהם מודים מקרה כזה שנאמר בברייתא שהאישה אומרת אחרי שלושים יום שעברו מאז שנכנסה לביתו של האיבה בן השם ייבום לא נבהלתי. בהתחלה הוא אומר בעלתי ואחר כך הוא חזר בו ואמר כדבריה לא בעלתי. עכשיו שניהם מודים שהוא לא בעל. ואז בברייתא אמרנו צריך גט על מה שהוא אמר בעלתי, והם מבקשים ממנו לתת את החליצה על זה שהוא אמר בהתחלה לא בעלתי. דעתו לקמי די רבה, מקרה כזה היה, הגיעו לפני רבה שיפסוק מה לעשות. אמר להו רבה, מספיק חליצה. חלוצו לה ושרו לה טיגרה, תחלצו, שתחלוץ ותתירו את המריבה ביניהם. אמר לרב שרביה לרבה והתניא שצריכה גם גט ולא רק חליצה. אמר לה אוה, אה? היא טניה? טניה, אם באמת יש כזאת ברייתה, אני חוזר בי. באמת צריך גם גט. רב נחמן היה לו בן בשם הון, והוא פעם שאל אותו שאלה. באמיני הון ברי דרב נחמן מדרב נחמן. אדם היה נשוי שתי נשים. מת בלי בנים, נפלו נשותיו לייבום לפני אחיו, אחיו לקח אחת מהם ליבם ואז השנייה מותרת, להינשא לאחרים. הלכה והתחתנה. אותה האישה הנוספת, הצרה. עוברים כמעט שלושים יום, זאת שנכנסה לייבום בבית הירם, טוענת, לא נבהלתי. אז כופים אותו לחלוץ, אחרי שלושים יום לא כופים אותו לחלוץ. אז הוא שאל מדי רב נחמן, צרתה מהו? האם היא נאסרת על בעלה? היא הרי הותרה להינשא לאחרים כי היא התייבמה, אבל עכשיו פתאום היא אומרת שהיא לא נבעלה. אז מה נאמר? צרתה נאסרת? ענה לו לא רב נחמן, אמר לי, מכי מפני שאנו מאמינים ליבמה שהיא לא נבעלה, ולכן כופים את היבם לחלוץ אם הסיפור היה שהיא טוענת את זה בתוך שלושים יום שהיא נכנסה לייבום. והם מבקשים מנושי יאכלו לה אם זה היה אחר שלושים יום. וכי מפני זה תיאסר צרה היא לא נאסרת. כלפי הצרה היא לא נאמנת בטענות שלה. כיוון שהוא התייחד איתה, היא נכנסה לביתו של היבם, אנחנו אומרים שוודאי באותו זמן שהם התייחדו פעם ראשונה, התייבמה וצרתה מותרת להינשא לאחרים מיד. ההלכה השלישית שלמדנו במשנה. הנודרת הנאה מיבמה. נדרה שהיא אסורה בהנאה מאח של בעלה. אם זה היה כשבעלה עדיין היה חי, אנחנו תולים שזה היה מחמת שנאה שהייתה אליו. אז אם כן, כיוון שהיא אסורה עליו, על היבם, אז אם בעלה מת, היא נופלת ליבום מפני היבם, כופים על היבם לחלוץ לה, כי היא אסורה עליו. אבל אם מה שהיא נדרה לאסור על עצמה ליהנות מה היה אחרי שהיא כבר נפלה לפניו לאיבום? אז רק מבקשים ממנו לחלוץ, לא כופים עליו. וגם בחיי בעלה, אם אנחנו יודעים שהסיבה שהיא נדרש, שהיא אוסרת על עצמה ליהנות מאח של בעלה כדי שלא תיפול לפניו לאיבום ולא תתייבם לו, אלא הוא יהיה חייב לחלוץ להם. אנחנו יודעים שזאת הייתה הסיבה של הנדר, אז גם כן לא כופים עליו לחלוץ, גם אם הנדר היה בחיי בעלה. זה מה שלמדנו במשנה, נודרת הנאה וכולי. מביאה הגמרת נא נתם, משנה. בראשונה היו חכמים אומרים ששלוש מקרים שבהם נשים יוצאות מבעליהם, שבעליהם חייבים לגרש אותם, ונוטלות כתובה, מקבלות כתובה מושלם. איזה שלוש נשים? הראשונה, אשת כהן. האומרת לבעלה נאנסתי, והיא נאסרת על כהן. בעלה. טמאה אני לך, מחמד זה. מוציא ונותן כתובה. מקרה שני, אישה שטוענת על בעלה ואומרת אלוקי השמיים, קדוש ברוך הוא עד ביני לבינך שהוא לא נזקק לה. מביאה. כופים אותו להוציא אותה ונותן הכתובה מושלם. מקרה שלישי, אישה שנודרת נטולה, שהיא אסורה, אסורה אני מן התשמיש על כל היהודים וגם על בעלה, מכיוון שהיא נודרת לא רק על בעלה, אלא על כל היהודים, זה מראה שתשמיש קשה לה, והיא נחשבת אנוסה. כי אם היא הייתה רק רוצה להתגרש מבעלה, היא הייתה יכולה לאסור את עצמה נאה רק ממנו. כשהיא נותנת עצמה נאה מכולם, זה אומר שגם אחרי שתתגרש היא רוצה להיות אסורה על כולם. אז אכן, מתגרשת, הוא חייב לגרש אותה ולתת לה כתובה מושלם. זה היה בהתחלה, כשכולם היו ישרים ודוברי אמת. אבל התקלקלו הדורות מאוחר יותר. החכמים חזרו לומר שבכל המקרים האלה האישה לא נאמנת לאסור את עצמה על בעלה. כדי שלא תהא אישה נותנת עיניה חלילה באדם אחר ומקלקלת, אוסרת את עצמה על בעלה כדי שיגרש אותה. אלא במקרה הראשון האומרת לבעלה שנאנסתי ולכן טמאה אני לך, תביא ראייה לדבריה. אם אין לה ראייה היא לא נאמנת, היא מותרת לבעלה. במקרה שהיא טוענת על בעלה שאלוקי השמיים, הקדוש ברוך הוא עד ביני לבינך שהוא לא נזקק בביאה, יעשו בית דין דרך בקשה ויבקשו שהוא יתנהג איתה כממנהג בני אדם. לא כופים אותו לגרש אותה. מקרה השלישי כשהיא נודרת שהיא תהיה אסורה, נטולה, אני מן התשמיש על כל היהודים, אז גם כן יפר חלקו, הבעל מפר את חלקו, שעליו היא תהיה מותרת, ושמשתו, ואם הוא מגרש אותה או שהיא מתעלמנת ממנו, תהיה נטולה מן היהודים, היא באמת אסורה. על שאר עם ישראל בתשמיש. היא בא אליהו, את הגמרא על המקרה השלישי. אישה נדרה, נטולה אני מן היהודים, אוסרת את עצמה ותשמיש על כולם, על כל עם ישראל. לאחר מכן בעלה מת והיא נופלת לייבום לפני היבם. מהו, האם היא מותרת בייבום או שהיא אסורה? מצד אחד, ממסקא דעתה דמעית בעלה. וכי בזמן הנדר העלתה בדעתה שבעלה אולי ימות בלי בנים והיא תיפול לייבום לפני אחיו והיא מתכוונת בנדר לאסור את עצמה גם על אח של בעלה ואז בזמן שנפלה כמי יוום היא מתכוונת לאסור את עצמה על היוום או לא, כל מה שהיא נדרה, זה מכיוון שהיא כעת דעתה על אלה שהיא מותרת להם. כעת על בעלה, ואם בעלה יגרש אותה, אז על שאר העולם. אבל היוון, כעת היא אסורה, והיא גם אמורה להישאר אסורה עליו. אם לא שהיא תיפול לפניו לאיבום. היא אשת אחיו. אז במקרה כזה היא לא התכוונה בכלל לאסור את עצמה עליו, כי היא גם ככה אסורה עליו. יש בזה שתי דעות. רב אמר יבם אינו כבעל, היא לא התכוונה לאסור את עצמה עליו, ולכן בעוד שהבעל צריך להפר לה כדי שתהיה מותרת, היבם לא צריך בכלל להפר אלא היא מותרת עליו, ושמואל אמר היבם הרי הוא כבעל, וכמו שעל הבעל היא אסורה עד שהוא מפר לה, ככה גם על היבם היא אסורה, והיבם לא יכול להפר את הנדרים שלה. הבעל יכול להפר את הנדרים של אשתו, היא נותנת לבעל כוח. אם הוא שומע את אשתו נודרת נדר, לפי תנאים מסוימים, הוא יכול לומר לה שהנדר בטל. כמובן צריך לדעת את התנאים. אבל הוא לא יכול להטיל לנדרים שהיא נדרה לפני שהיא התחתנה איתו. לכן היו"ם לא יכול להפר את הנדר הזה. ולכן היא אסורה עליו. אבל רב אומר שהיא מותרת עליו, על היו"ם, כי היא לא התכוונה בנדר לאסור את עצמה עליו. אמר רב האי, כבתי דרב מסתברו, מסתבר כמו דבריו של רב, דתנן. שנה אומרת, הנודרת הנאה מיבמה, שהיא אוסרת על עצמה ליהנות מהיבם, מאח של בעלה. אז אם זה היה בחיי בעלה, היא לא מעלה בדעתה שבעלה ימות בלי בנים ותיפול לאיבום לפני אח של בעלה. לכן היא לא התכוונה בנדר הזה לאסור את עצמה באיבום עליו. אז אם כן, באמת הנדר הזה תופס, ובאמת נאסרת עליו באיבום, כי לא זו הייתה הכוונה של הנדר שלה. אז אם כן, אנחנו לא כופים אותה שתהיה חייבת באיבום, אלא היא באמת אסורה על האיבה וכופים אותו שיחלוץ לה. ואם היתה, אם זה נכון, אם נכונים דבריו של שמואל, דמסקא הדעתה שהיא מעלה ודעתה שבעלה ימות והיא תיפול לפני היבם, וכל מה שהיא נודרת את הנדר לאסור את עצמה נעה מאח של בעלה זה כדי שיהיה חייב לחלוץ לה למה כופין עליו לחלוץ לה? מבקשים ממנו לחלוץ לה מבעלי כי כל מה שהיא נדרה זה בשביל לאסור את עצמה על היבם. מזה שאנחנו רואים שכופין, נשמע כמו דעתו של רב שכשהיא נדרה היא לא התכוונה שבעלה ימות. דוחה הגמרא זה לא ראיה. האחר במאי הסקינן במשנה שלנו מדובר באישה שיש לה בנים מבעלה. ואם כן, היא לא מעלה בדעתה, שגם הבנים ימותו וגם בעלה ימות. לכולי היי, לא מסקה דעתה שהיא תיפול לאיבום. אבל הבריתא מדברת באישה שאין לה בנים, שזה לא כזה רחוק, שהיא תזדקק לאיבום. אז היא כן חושבת על זה. דייקת הגמרא, אבל אישה שאין לה בנים. בנדרה בחיי בעלה, לאסות עצמה על היוום. מהי? מבקשים ממנו לחלוץ? ולא כופין? למה? כי ייתכן שכל הנדר היה כדי לאסות עצמה על היוום? אז למה צריך להגיע למקרה אחר כדי לדבר על מקרה שמבקשים לחלוץ? עד איתני, ואם נתכוונה לכך, בסוף המשנה נאמר שאם ידוע שהיבמה כשהיא נדרה, שהיא אוסרת את עצמה ליהנות מהאח של בעלה, והכוונה הייתה כדי לאסור על היבם מליאבם אותה, אפילו אם היא נדרה בחיי בעלה, רק מבקשים ממנו מהיבם שייך להוצלה. למה צריך להגיע למקרה כזה? לפלוג ולהתנה בדידה. אפשר לחלק באותו אופן. במה דברים אמורים שכופין אותו לחלוץ? כשהיא נדרה בחיי בעלה, דווקא ביש לה בנים, שאז היא לא מעלה בדעתה, שגם הבנים ימות וגם בעלה ימות, אז היא לא מתכוונת בנדר לאסור את עצמה בייבום. אבל אם אין לה בנים, ואם כן היא כן מעלה בדעתה בנדר לאסור את עצמה בייבום, אז לא כופין אותו אלא רק מבקשים. אלא שמעמינה לא אשנה במקרה שיש לה בנים, ולא אשנה במקרה שאין לה בנים מהבעל. אם נדרה בחיי הבעל, כופין אותו לחלוץ. כי היא לא מעלה בדעתה שבעלה ימות ותיפול לפני היבם, כמו דעתו של רב. שמע מן ההדרן הלך, פרק 13, פרק בית שמאי, ואנחנו פותחים בפרק 14, במסכת יבמות, פרק חירש שנשא. פרק שלפנינו, פרק קצר, עוסק בקידושי חירש, קידושי שוטה. חירשת, שוטה, במקביל. אומרת המשנה, חירש שאינו שומע ואינו מדבר ולכן הוא לא בר דעת, מדברים פה על אדם שהוא לא בר דעת, שנשא פיקחת. או פיקח שנשא חירשת. מעשיו של החירש אין בהם ממשות. אף על פי כן, אם רצה להוציא, לגרש, יוציא. ואם רצה לקיים, יכול להמשיך לגור איתה, יקיים. איך יכול להיות שחירש יכול לגרש פיקה אחת? הרי אין בו דת. התשובה היא, איך יכול להיות שהוא בכלל קידש אותה? זו תקנה מיוחדת שתקנו חכמים שחירש יכול להתחתן. אז כשם שתקנו חכמים שהוא כונס, מקדש ברמיזה, שהוא מרמז לה ב... בתנועות עד שהיא מתרצה לו, ואם יקודש לו מדרבנן, כך הוא מוציא בגט ברמיזה. ואותו דבר גם בפיקח שהתחתן עם חירשת. כל זה מדובר שהמציאות לא השתנתה. הוא היה חירש, היא הייתה פיקחת, נשאר חירש, נשארה פיקחת, זה היה פיקח, זאת הייתה חירשת. זה נשאר פיקח וזו נשאר החירשת. המשנה עוברת למקרה שבו פיקח שנשא פיקחת. בהתחלה הם שניהם היו בסדר גמור, הקידושין תפסו, הנישואין תפסו. שהשם ישמרנו נתחרשה אחרי הנישואין. עכשיו, לפי דעת חכמים, מכיוון שאדם יכול לגרש את אשתו גם בלי דעתה של אשתו, בעל כורחה, רושמים את זה בפסוקים, לכן גם אם היא נתחרשה, אם רצה להוציא בגט, יוציא, ואם רצה לקיים, יקיים. זה לגבי היא נתחרשה, אבל אם שהשם ישמרנו היא נשתתת, אף על פי שמהתורה באמת הוא יכול לגרש, אבל תקנו חכמים שהוא לא יוציא כדי שלא ינהגו במנהג הפקר. אם המקרה היה שהיא נשארה פיקחת, אבל הוא, שהשם ישמרנו נתחרש, או נתחרש הוא, או נשתתה הוא, אחרי שהוא קידש אותה, אינו מוציאה עולמית, עד שיהיה בחזרה פיקח או בחזרה שפוי. כי מכיוון שאין בו דעת, הוא לא יכול לתת גט, הוא לא יכול להפקיע קידושין שתפסו מהתורה. הרי, כשהוא קידש אותה, הוא היה בדעתו, היה לו דעת. הקידושין תפסו מהתורה, זה לא היה ברמיזה, כמו במקרה הקודם. לכן, בשביל שהוא יוכל לגרש אותה, צריך שיהיה בדעתו. נמצא שלפי דעת התנא הראשון, אם הבעל הוא פיקח, הוא יכול לגרש את האישה גם אם היא חירשת. אבל אם הוא חירש, לא יכול לגרש. רבי יוחנן בן נורי חולק. הוא אומר שכמו שחירש לא יכול לגרש, ככה גם אי אפשר לגרש חרשת. אמר רבי יוחנן בן נורי, מפני מה, לפי דעתכם, האישה שנתחרשה יוצאה בגט, והאיש שנתחרש אינו מוציא. אמרו לו, נסביר לך את ההבדל, אינו דומה האיש המגרש לאישה המתגרשת. ההבדל הוא מאוד פשוט, שהאישה יוצאה לא רק לרצונה, אלא שלא לרצונה גם, לא צריך את דעתה, לכן אפשר לגרש אותה גם אם מחרשת. והאיש לעומת זאת אינו מוציא אלא לרצונו, כמו שנדרש מהפסוק. יש איזה כמה דעות, מה הדרשה המדויקת, אבל יש דרשה מהפסוק שהבעל צריך את דעתו כדי לגרש. לכן, אם הוא לא בר דעת, הוא לא יכול לגרש. הוכחה שהבעל יכול לגרש אפילו חירשת. העיד רבי יוחנן בן גודגדה על החירשת שהנישואים שלה היו מהתורה. למה? שהשיאה אביה. כשעדיין הייתה קטנה או נערה, והקידושין תופסים מהתורה, כי לא צריך את דעתה. כל מה שהיא קטנה, אביה מקבל קידושיה אפילו אם אין בה דעת. העיד רבי יוחנן בן גודגדה שהיא יוצאה בגט אפילו כשהיא גדלה ופקע כוח האב ואמרו לו חכמים לרבי יוחנן בן אורי אתה רואה? אף זו גם אישה שניתה חירשת כיוצא בה כמו הזאת שהייתה קטנה והתקדשה מהתורה על ידי שאביה קיבל בשביל הקידושין שהרי היא מהתורה האב יכול לקבל קידושין בשביל קטנה והיא מקודשת מהתורה אז אותו דבר גם כאן שהייתה בהתחלה פיקחת, אחת והקידושין תפסו מהתורה ונהייתה חירשת, אז אפשר לגרש אותה. עד כאן דיברנו על אחד מול אחת, חירש מול פיקחת, פיקח מול חירשת, פיקח שנשא פיקחת והוא התחרש או היא. כאן אנחנו עוברים למקרה שהיה שניים. שני אחים חרשים. נשואין לשתי אחיות חרשות. אז פה אנחנו מדברים על מקרים של כל מיני סוגי מקרים, אבל האחים הם חרשים. הבעל הוא, שני הבעלים חרשים. ואם כן, הקידושין תופסים רק מדרבנן. נשואין לשתי אחיות חרשות, או לשתי אחיות פיקחות, או לשתי אחיות שאחת חרשת ואחת פיקחת. עד כאן דיברנו ש... שני האחים היו חרשים, או ששתי האחיות היו חרשות. נשואין או לשני אחים פיקחים, או לשני אחים חרשים, או לשני אחים אחד חרש ואחד פיקח. באחד מאלה, אחד מהשישה מקרים האלה, אם אחד האחים מת בלי בנים, הרי נשים אלו פטורין מן החליצה ומן האיבום. ואחות <אח> אשתו. אפילו שהאח קידש והקידושין שלהם רק מדרבנן, ואם כן, אחות אשתו היא לא אחות אשתו מהתורה, כי הרי כל הקידושין של אשתו זה רק מדרבנן, אבל התשובה היא שגם הזיקת איבום זה מדרבנן, כי הרי גם הש... שהיבמה... הייתה מקודשת לאחיו, זה גם כן היה מדרבנן. אז אין כוח בז, בזיקת אשת אחיו, בזיקת היבמה, שהיא בסך הכל הייתה מקודשת לאחיו מדרבנן, אין כוח לדחות את הקידושין שלו, כי גם זה מדרבנן. הרמה של הקידושין שלו ושל אח שלו, אותה רמה, אז הוא נשאר נשוי לאשתו, ואשת אחיו פטורה מן היבום והחליצה. כאן מדובר ששני האחים היו נשואים משתי אחיות ואם היבמה נופלת לפניו לאיבום, אז בעצם זה פוגע ב... באפשרות שלו להישאר עם אשתו כי הרי הוא נשוא לאחותה ואם היו נוכריות, אם הנשים הן לא אחיות ואם כן אין כאן איסור של אחות אישה אפילו מדרבנן, אז יקנסו, יקנוסו זאת אומרת שאפשר אפילו, שאפשר לייבם. זה לא, זה לא אחות אשתו, אבל חליצה אי אפשר. בגלל שהם לא יכולים לומר, אם, אם הוא חירש, הוא, לא, הוא לא יכול לומר את הפסוקים של חליצה שהיבם צריך לומר, ואם היא חירשת, היא לא יכולה לומר את הפסוקים של החליצה שהיבמה צריכה לומר. וחירש וחירשת לא שייכים במצוות חליצה. הלך היבם ואיבם את היבמה שאחד Natomiast מהם חירש. חירש. אם לאחר מכן רצו להוציא יוציאו ברמיזה כמו חירש או חירשת שנשואים שכשם ש... שכונס ברמיזה יכול גם להוציא ברמיזה אז גם היבם שאיבם כמו שהאח שלו היה יכול להוציא ברמיזה, ככה גם הוא יכול להוציא ברמיזה. מקרה נוסף, שני אחים, אחד חירש ואחד פיקח. נשואים לשתי אחיות פיקחות. אז אם כן נמצא, שיש כאן זוג אחד של פיקח ופיקחת, וזוג אחד של חירש ופיקחת. מת חירש בעל הפיקחת. חירש, משהו שהוא קידש את הפיקחת, זה רק תפס מדרבנן, כי צריך דעת של הבעל כשהוא מקדש. גם כן, לא רק את הדעת של האישה. אם כן, הזיקה זה רק מדרבנן. מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? היא לא נופלת לפניו לאיבום בכלל. תצא משום שהיא אחות אישה, כי הרי הקידושין שהוא קידש את אשתו, הוא פיקח, היא פיקחת, אופסים מהתורה. והיבמה, כל הזיקה שלה זה בגלל שהיא הייתה מקודשת לחירש, וזה היה קידושין רק מדרבנן. אין בזה כוח להפקיע, והיא לא נופלת לפניו לאיבום. זאת אומרת, זה בעצם אחות אישה. והיא, מי שמת, זה דווקא היה הפיקח, בעל הפיקחת. שהקידושין שלו היו קידושין מהתורה, גם הוא פיקח, גם היא פיקחת, ואותה פיקחת נופלת כעת לאיבום לפני החירש, נמצא אם כן, שאשתו של החירש, כל מה שהיא קנויה לו זה רק מדרבנן, אבל זיקת האיבום שיש פיקחת בגלל שהייתה נשואה לפיקח, כלפי אח שלו, החירש, זה זיקה שהתורה קובעת. ואם כן, אשתו הופכת להיות אחות זקוקתו, היא אחות של הפיקחת שהיא זקוקה לו ליבום. מה יעשה חירש בעל הפיקחת? מוציא את אשתו בגט, ברמיזה. אבל הוא לא יכול לייבם את אשת אחיו. ואשת אחיו אסורה לעולם. כי היבם החירש לא יכול לחלוץ לה, כי חירש לא יכול לחלוץ. ולייבם הוא גם לא יכול, כיוון שמדרבנן היא נחשבת אחות אשתו, כי הרי תפסו מדרבנן. מקרה נוסף, שני אחים פיקחים, נשואים לשתי אחיות, אחת חירשת ואחת פיקחת, במילים אחרות, זוג אחד פיקח ופיקחת, זוג שני פיקח וחירשת. מת פיקח בעל החרשת, <laughs> נפלת לייבום, היא לא נפלת לייבום בכלל. מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? אותה יבמה תצא! היא לא זקוקה בכלל לייבום, משום שהיא אחות אישה, כי הרי הקידושין שהפיקח קידש את הפיקחת תופסים מהתורה, וכל מה שהייבמה הייתה בכלל מקודשת לבעלה לפני שהוא מת, זה רק היה מדי כי הרי היא חרשת. אבל אם המקרה היה הפוך, שדווקא מת הפיקח בא לפיקחת, והפיקחת שהקידושין שלה תפסו מהתורה, נופלת ליבום לפני החירש, מה יעשה חירש בעל חירשת? קודם כל, מכיוון שהזיקה של היבמה תופס מהתורה, אז היא הופכת להיות אחות זקוקתו, היא הופכת להיות אשתו של החירש, של החירש, הופכת להיות אחות, של אחת שזקוקה לו ליבוא מהתורה, והיא כל מה שהיא היא, היא נשואה לו זרק מדרבנן. אז היא נאסרת עליו. מוציא את אשתו בגט ברמיזה. וגם אשת אחיו אסורה עליו להינשא. היא אסורה עליו, והיא אסורה להינשא לאחרים לעולם. כי מכיוון שהוא חירש הוא לא יכול לחלוץ לה, כי חירש לא יכול לחלוץ. וגם ליבם הוא לא יכול, מכיוון שהיה נשוי לאחותיו, והקידושין תפסו מדרבנן. אז לכן היא אסורה עליו מדרבנן. מקרה נוסף. שני אחים. אחד חרש ואחד פיקח. נשואים לשתי נשים שהן לא אחיות, אלא הן נוכריות. מה זה נוכריות? הכוונה שהן לא אחיות, הן לא קרובות. והן שתיהן פיקחות, זאת אומרת, יש כאן זוג אחד של פיקח ופיקחת, וזוג אחד של חרש ופיקחת. אבל הנשים הן לא אחיות. אם מת חרש בעל פיקחת, שהקידושין שלו תפסו רק מדרבנן, מה יעשה פיקח, בעל פיקחת? או חולץ, כי הוא פיקח, הוא יכול לחלוץ, והיא גם פיקחת, היא יכולה לקבל חליצה, או מייבם, אשת אח, כי הרי היא לא קרובה של אשתו, אין שום סיבה שהיא תהיה אסורה לה. אבל אם מת פיקח, בעל פיקחת, ואם כן, הזיקה של הפיקחת כלפי החירש היא מהתורה. מה יעשה חירש בעל פיקחת? הוא לא יכול לחלוץ כי הוא חירש, כונס, מייבם אותה, אבל הוא לא יכול עכשיו לגרש אותה. כי הייבום שהוא מייבם אותה זה היה ייבום מהתורה, והם מוציא לעולם, כיוון שהוא לא יכול לגרש. וכל הגירושין שאחרי יכול לגרש זה רק כזאת שהוא קידש אותה בקידושין דה רבנן ברמיזה, הוא יכול לגרש ברמיזה. אבל כאן שהקידושין זה על ידי זיקת ייבום שהיא מהתורה, אז לא מועיל גירושין מדה רבנן. להבקיע זיקה שבאה מק... מקידושין שאחיו קידש, קידושין מהתורה, כי הוא היה פיקח. מקרה נוסף, שני אחים פיקחים נשואים לשתי נשים. לא, אין שום קרבה בין הנשים, שתי נוכריות. אחת פיקחת ואחת חירשת. במילים אחרות, יש כאן זוג אחד של פיקח ופיקחת, וזוג שני של פיקח וחירשת. אם מת פיקח בעל חירשת, שהקידושין שלו היו רבנן כי הרי צריכים דעתה של האישה בקידושין, והיא חירשת, מה יעשה פיקח, בעל, פיקחת? קונס. יכול לעבם אותה, כי היא לא קרובה של אשתו. אבל לחלוץ הוא לא יכול כי היא חירשת, לא יכולה לחלוץ. ואם אחר כך רצה להוציא, מכיוון שהוא פיקח, יוציא, יכול לגרש אותה. לא צריך את דעתה של החירשת. ואם מת פיקח בעל פיקחת, ואם כן הפיקחת נופלת לאיבום לפני הפיקח שנשוי חירשת, מה יעשה פיקח בעל חירשת? מה שהוא רוצה, או חולץ או מייבא. מקרה אחרון. שני אחים, אח אחד חירש ואח אחד פיקח, נשואים לשתי נשים שאין ביניהם קרבה נוכריות, אחת חירשת ואחת פיקחת. זאת אומרת, יש כאן שתי זוגות, זוגו. זוג אחד של פיקח ופיקחת, וזוג שני של חירש וחירשת. אם מת חירש בעל חירשת, מה יעשה פיקח בעל פיקחת? כונס. הוא לא יכול לחלוט כי חירשת לא יכולה לעשות חליצה. אז לייבם הוא יכול. ואם רצה להוציא, מכיוון שהוא פיקח, ובגט צריך רק את דעתו של הבעל, יוציא, יכול לגרש. אם מת, פיקח בעל פיקחת, והפיקחת נופלת לאיבום לפני החירש, מה יעשה חירש בעל חירשת? לחלוץ הוא לא יכול, כי חירש לא יכול לחלוץ. כונס. אבל לגרש הוא לא יכול. למה? כי היא נפלה לפניו מכוח זיקת איבום של... שהזיקה היא מחמד שהייתה נשואה לאחי והפיקח והיא בעצמה פיקחת אז הקידושין תפסו מהתורה אז אינו לא מוציא לעולם כי הגירושין של חרש שמואלים רק מדי רבנן לקידושין שתפסו מדי רבנן אבל כאן מכיוון שהזיקה הייתה מהתורה זה לא יכול הגירושין שלו לא יכולים להפקיע זיקת קידושין מהתורה ועד כאן דף קי"ב